חולמת בתוך המציאות. כרגע נשאיר את זה ככה, כי זה הכי פשוט לראות את זה. מצב עירות, בעצם יש את המציאות, מה שקורה, ויש את התודעה שמפרשת, מקטלגת, מגיבה, מדמיינת. בסדר? במהלך היום ראיתי איך התודעה לוקחת אותי, מנסה לפרש. ואז היה בי חלק שאמר, די עם השטויות, כל הפרשנות זה דמיון גם ככה, אז לי זה בצד. ואז הפרשנות עלתה, למה זה קרה לי, מה התודעה רוצה להראות לי, מה אני צריכה לראות, איפה אני יכולה לגדול פה. זה קול אחד שהיה בי, הקול השני זה הכל חלום גם ככה, אז לי להתעסק עם זה בכלל לא רלוונטי. גם השאלות הראשונות רק מייצרות עוד סיפור. למה זה קרה לי? אז כבר שכחתי מי אני. כאילו זה קרה לי, אז רגע, מי אני? התודעה שמדמיינת, או זה שלעולם לא משתנה, שאפילו אין לו שום מערכת יחסים עם זה. ואז נניח, אפילו מישהו יגיד לך למה זה קרה לך, ואפילו אם התודעה תגיד לך למה זה קרה לך, היא ממציאה סיפור למה זה קרה, היא לא יודעת. כל מה שאפשר לראות במציאות, זה קרה. אתמול נסעתי, עלתה לי תובנה, כי ראיתי שזה אישהו שחוזר על עצמו, ואז הבנתי שהתודעה מקרינה דברים בעצם את העולם, היא מקרינה את הדברים שדרכם היא תוכל להשתחרר. אחרת היא לא הייתה מקרינה אותה. זה מה שעלה לי. ואז הלילה קרה המקרה, וראיתי איך אני מנסה להצדיק את התובנה שהעלתה לי. רק התודעה מנסה לחבר, לקשר דברים שאין להם שום קשר. שום קשר. זאת הייתה פריצה מוזרה. מה זה אומר? כל פריצה היא יכולה לראות מוזרה. הגנב... למי? לפורץ? או לזה ש... למי זה מוזר? הגנב לקח את הפולה קקאו. אולי היה רעב. לא, הוא לקח עוד צמצאות, יש הרבה צמצאות אגוזים. בסדר, זה לא אומר כלום. אולי הוא ברזילאי, משהו. הוא לא קקאו. זה לא משנה. זה כאילו, הוא לקח את הספר שאני קוראת יוגה ראשיסטה ושם את זה בשירותים, כאילו כל מיני, זה הזוי, לא משנה, הוא לקח כמובן, אבל אם זה לא, אתה יודע שהיא מקרינה, אז זה obvious, זה הרי בדיחה הדבר הזה. אבל אני מייצרת, אני רואה עכשיו שאני פשוט נותנת אנרגיה לסיפור, וזה לא רלוונטי. לא, גם זה נגמר. זהו. יפה. ואפילו אנחנו לא יכולים לדעת שזה קרה. אז גם פה יש לי איזושהי שאלה. מה שקרה, קרה. ואז אני אתמול בלילה כשישנתי, כשהגנב נכנס, הייתי ערום. והוא גם גנב כל מיני דברים ש... מחזקים את הטענה הזאת, את הדבר הזה. ועלה בי פחד, שהוא דמיוני כי הוא לא קרה, שהוא יחזור. כן, ככה הפחד עובד. הפחד תמיד מקרין לעתיד,
כתוצאה מזיכרון מעבר. אבל אז אנשים מגיעים ואומרים, לומדים מטעויות, או לא לומדים מטעויות כי אין טעויות, אבל לומדים. למשל, הבית שלי אף פעם לא סגור, אני לא נועלת, אני לא אוהבת לימון. ועכשיו, מכל הצדדים, את צריכה לנעול עכשיו, אני לא רוצה לנעול את הבית. אבל אני גם, ודבר שקרה פעם אחת, לא בסיכון שלא יקרה שוב פעם זה חלום, אני לא יודעת. אבל זה לא יהיה, כי הוא קרה. מה הדילמה? יש לי מחשבה שאומרת, אנחנו לא יכולים ללמוד מכלום, כי כל פעם אנחנו נפגוש דברים מחדש, אז אין תהליך למידה. נגיד, קרה לי משהו, אני לא יכולה להסיק מהמקרה שקרה לי שום דבר. הוא גם לא קרה לך. הוא גם. אוקיי. בסדר, זה קרה בשבילך. ברור. אוקיי. מצד שני, נורא בא לי לשאול מה אני יכולה ללמוד מזה. זה לא כל כך משנה, זה רק לראות את כל המחשבות שצצו כתוצאה ממשהו שהוא כבר נגמר, ועכשיו, האם יש הבדלה? והאם התודעה עכשיו מקרינה לעתיד, האם יש יכולת הבדלה ולראות שזה לא אמיתי? כמו המחשבות שמפחידות אותה. ואז פעולות יקרו כמו שהן יקרו. אז לימוד פיזי בגשמי כביכול, אף פעם הוא לא רלוונטי, אין מה ללמוד. אז אם יש דבר אחד ללמוד, זה בעצם להתיר את כל מה שלמדנו, להאמין שהוא אמיתי. התרה. אז כל מה שנלמד על העולם זה בעצם בורות מלומדת. אז כל תודעה לומדת מה שהיא לומדת כבורות, והיא מתירה את עצמה מזה. כי כל מה שתקישי שלמדת, זה מי מדמיין את זה? ברור. את יודע. היום, כל היום, מה שניסיתי, מה שעשיתי, הייתי בעבודה שם, גם בבוקר הלכתי כבר לעבודה בשביל להיות, וניסיתי כל הזמן להחזיר את עצמי בחזרה פנימה ולחוות שקט. היה לי רצון לתודה לחוות שקט, ואז הרגשתי שכביכול יש שקט פה לעתים, רוב הזמן, למרות שהיו גם, אבל אז הגוף, הרגשתי את הגוף שלי מאוד חזק, כאב לי מאוד, השיניים והחניכיים והמפרקים, וזה עבר לגוף, או הגוף חווה את זה, או... זה הכל בתודעה. אבל במחשבה הייתה יותר שקטה, והרגשתי שהגוף סופג משהו. מה סופג? מה שאני לא רוצה שתודעה תספוג. רק הגוף נתפס בתודעה. זה עוד סיפור שהתודעה מספרת לעצמה.
והתודעה מקרינה את זה, היא תופסת את זה, מקרינה את זה, ומתרגמת גם את התחושה. ואז בעצם אם אני מקשיב, הגוף ספג מה? איזה אמונות שלא ראית, לא הסתכלת? מה זה? כאילו הדחקה? ספג מה? מה הוא ספג? כן, אני שאלתי את עצמי אם הדחקה או לא. אני מדחיקה את התחושות, את האמונות. עדיף לאפשר לאמונות לעלות ולחקור את האמונות. זה יותר חשוב. יש לי שם עדיין, אני רואה ש... גם זה... לפי מה שהיה שיש התנגדות. יש גם תרגיל שהתודעה עושה. מה היא אומרת? יש איזה משהו, היא נמנעת ממנה, ואז היא מדמיינת שהיא חובה שקט, או מנסה לחוות את השקט בשביל להימנע, להסתכל באמת על איזה מחשבות, איזה אמונות שם חוויות, בשביל לראות. הרצון לחוות את השקט זה מכשול. גם את ישבנו מההתחלה, היה ההכוונה פשוט להיות. לא לרצות לחוות שקט, הוא פשוט להיות, כי השקט זה כבר אתם עצמכם. תנו לה תודעה לעבוד עם, עם הדמיונות של עצמה ולהתיר אותם. שקט לא מתיר אותם. כשחווים שקט והמחשבות עולות, הן פשוט נשרפות. זה כמו אין להם יותר נוכחות. כמו ירח, לא, אין לו אור משל עצמו כשהשמש זורחת. אין. כשיש פחות אור, פתאום נראה שלירח יש יותר אור. וכשהאור שוקע, הוא מקור האור. הוא מאיר את עצמו ואת הכל. מנקודת המבט של הירח, שזה התודעה, לא מנקודת המבט של השקט, שזה מישהי. שזה השמש. אז אם יש התנגדות, יש התנגדות למה? לרעיונות. כן? זה ההתנגדות, התודעה מתנגדת רק לשני דברים. למחשבות שהיא לא רוצה, ותחושות שהיא לא רוצה. שזה בעצם סוגר את הכל, ואם נצמצם את זה, זה רק למחשבות. כי גם תחושה היא מחשבה. גם מה שתופסים, כשכל חוש שתופס את העולם, זה מחשבה, רק לא רואים אותה כמו זיכרון של אתמול, או דמיון של מחר. שזה גם אתמול, או שלשם, לא משנה. אז אם יש זיהוי שיש שם התנגדות, התודעה מתנגדת לאיזה מחשבה. גם מתוך הרגל, כשקורה משהו שהוא לא נהוג, או שהתודעה מקטלגת אותו כשלילי, אז זה נתפס כאו טוב או רע, ישר היא שמה את זה, פרצו הביתה, זה טוב או רע. עכשיו ללא מחשבה מה זה? זה אומר משהו, וללא מחשבה מה זה אומר? רק מה, תודה, אם היא תנוע ותלך ועכשיו היא תגיד, רגע, נכון, אבל היא תבטל את הכל, היום במצב שלנו, אני בתור אישה, לא משנה איזה סיפור שהיא תספר לעצמה, נקודת המבט של הזדהות כגוף פיזי, מה היא תגיד? זה מסוכן. מה שיכול לקרות. אם, לא, אם התודעה לא שמה לב, כל רגע כשהיא מופיעה, משהו קורה. וזה כל הזמן משתנה. והיא תגיד, מה? רק אני יכולה למות. הרי זה ברור, לא? מהרגע שהיא נולדה, אם היא מזדהה בתור גוף, ברור שהיא תמות. זה ודאי. אז איך היא תמות זה מאוד חשוב, שזה היא ממציאה.
גם את זה, זה חסר משמעות. ומה יקרה לה עד ש... כי היא מדמיינת שהיא גוף פיזיקה, נכון? מה יקרה לה, ואיך היא אמורה גם למות? יש לה גם את הפורמט הכי נכון שהיא מדמיינת, שהוא חסר משמעות, הוא דמייני. זה גם לא משנה. או מה, מה קורה? אז כל הפחדים האלה של אני גוף פיזי צפים. בשביל מה? בשביל לראות רגע זה אני? אני תמונה מנטלית שמדמיינת את עצמה כגוף פיזי? זה בעצם לראות את כל זה ובכלל לשאול רגע מי אני? ומי שאני פרצו? רק זה לבחון את ה... אם יש כל מיני אמונות. יש לי שאלה. המחשבות גרמו לי לפחד. אני מדברת על העניין של הפריצה. המחשבה שזה קרה גרמה לי לתחושת פחד. האם... לא. איך? הפחד? המחשבה שזה קרה לא גרמה לי לפחד. המחשבה שמה יהיה או מה יקרה כתוצאה מזה היא מקור הפחד. נכון. כי מה שקרה כבר נגמר, אין, אין פחד שם. נכון. אוקיי. ואז... למה בעצם שאם אני מודעת לזה, למה שאני לא אשתמש בכל זאת באמצעים טכניים להפחית את התחושה של מה, של מה שיקרה? אנחנו לא דיברנו על זה. לא, אני יודעת שלא. זאת אומרת, זאת המחשבה שעלתה לי. זה לא משנה כל כך, כי כל תודעה צריכה לעבור את מה שהיא צריכה. אז לתודעה אצלך, זה אומר, אני אמנע. אצל תודעה אחרת, היא אולי תפתח את הכל. היא תגיד, לא, לא בא לי. כי אנחנו לא, לא יודעים מה הכי טוב בשביל אף אחד. אנחנו לא יודעים מה, מה התודעה צריכה לעבור. אין מושג, נכון? גם זה לא משנה מה אחר יחשוב. הרי משהו מנחה פנימי את התודעה לעשות, לחשוב התניות מסוימות ולפעול פעולות מסוימות שהן בלתי ניתנות להסבר, הן לא מובנות, זה גם לא כל כך משנה. אבל בבורות יש לנו בכל זאת רצון להימנעות, נכון? בבורות רצון להימנעות כתוצאה רק מפחד. נכון. בסדר. וזה, אין לי מה להתייחס לזה, אלא אם מישהו מעלה ויש לו קונפליקט ואין לו בהירות לגבי זה. אני לא שמעתי, לא שמעתי את זה, לפחות. לא, אני שמעתי את זה אצלי. בסדר. עכשיו, יכול להיות שהרבה, או מעט או הרבה אנשים שמעו את המקרה, והם שמעו את זה אצלם, והם ישר הלבישו את הקול שלהם עליה. מה היא צריכה ומה הכי חשוב לה ו... או על מישהו אחר, זה לא משנה. בסדר. וגם אם בוחנים את זה, זה גם אם לתודעה אין מספיק בהירות, אם התודעה תחקור, תשאל שאלות סביב הנושא, גם יהיה לה בהיר לגבי זה. אם זה... מה היא מדמיינת? שהיא אמורה לעשות או לא לעשות. זה בהיר לי. מההתחלה זה היה בהיר. יפה. אני גם לא שמעתי שזה היה העניין, אז זה בכלל לא משנה. אלא אם... זה היה עניין אצלי. כן, אם זה היה עניין אצלי, אז אולי. או אם זה היה עניין אצל מישהו אחר, אז אולי. מה שאני לא שמעתי זה כעס או זעם. זה משהו שלי לפחות.
נראה לי מאוד טבעי במצב כזה להרגיש. כעס? כעס. על מה? על מה שפרצו לי, שנכנסו במה שאני מדמיין כמקום הפרטי שלי. לקחו ממני דברים ש... שלך. אני שומעת את זה מסביבי, ואני מנסה לראות איפה אני פוגשת את זה בתוכי. ואני כאילו מכריחה את עצמי לחשוב את זה. רק את רואה שזה אשליה? כן. נו, אז מה? ללמוד לעשות, ללמוד לעשות הבדלה. סיפור של מישהו אחר? והסיפור של התודעה בתוכי. ואז זה מאוד, אוקיי, זה הסיפור שלו. אם הוא מדמיין אולי שאם מישהו היה פורץ הוא היה כועס, אולי הוא היה חווה משהו אחר, תלוי מה הסיטואציה. אני חוויתי שבסיטואציה מסוימת שגנבו את כל הדברים, ואני מאוד שמחתי. כי שמחתי שמישהו אחר היה, לקח את הדברים, הוא היה צריך את זה יותר ממני, איך אני יודע? לא היו לי יותר את הדברים האלה. אני גם שמחתי. שמחתי על הדברים. ואם אני מבין את זה, אז אני מבין שבעצם הכל הוא הכל ריסייקל, נכון? מתמחזר. לא, למה אני הרגשתי את זה, סליחה, שאת דיברת על הכאבים בגוף וזה, ברמה של פסיכולוגיה רגילה, בגרוש, אומרים שכשאנחנו לא מוצאים החוץ את הכעס, את הרגשות, אז... מפנים אותם פנים. בגלל זה זה בא לי הרעיון הזה, אבל כמובן... אנחנו לא יודעים. גם זה לא כל כך משנה, כי כל אחד בינו לבין עצמו יבחן. מה באמת? איך בעצם המחשבה תרגמה את העובדה שקרתה ונגמרה? גם זה אולי אחד ה... שיעורים שהתודעה יכולה ללמוד, ללמוד זה אל תשוו מה שקורה בתוככם לאף אחד. כן, כי את האמת אין אף אחד. כן, כי אני מקרין את עצמי ואחרי זה את כל השאר. וגם נניח יש אני ויש השאר, אז עכשיו אני היחידי שהולך את הדרך הזאת. ואף אחד לא הלך אותה, אף אחד לא ילך אותה, ואני היחידי שהולך אותה, וזהו, זה נגמר. אז כל ההשוואות יוצרות סבל, כי זה מה עושה לתודעה, או שהיא מעלה את עצמה, או שהיא מורידה את עצמה. זה אחד, או שהיא תחשב, וואו, כמה אני מדהימה, או כמה גרוע אני, זה לא משנה. כן, זה בדיוק מה שהיא עושה. אז אם מתחילים... לנטרל את ההרגל הזה של להשוות מה אחרים חושבים, היו, עושים, לא עושים, ככל שמנטרלים את זה, א', יש יותר בהירות. כלומר, אין לי שום נקודת ייחוס לאף אחד, יש לי לבדוק את זה ביני לבין עצמי, בתודעה, בתוכי. אוקיי, זה נותן בהירות. איפה? להפנות את המבט. להשאיר, לעזוב את כולם. כי מה שקורה, ככל שאני אצא החוצה, יהיו יותר קולות שייצרו יותר רעשים סטטיים למוזיקה, אני לא, או אני לא יוכל כבר להקשיב לקול שמדבר אליי, לתודעה אצלי. למה? כי יהיו מלא רעשים, הפרעות בקליטה. אז זה נותן בהירות. אין, בגלל זה... הייעוץ למישהו זה הפרעה. עושים לו את היכולת שידור, קליטה, בינו לבין עצמו. נגיד אני נותן עצה למישהו אחר, אני מעשה לו הפרעות בקליטה אצלו. מה הוא קולט בינו לבין עצמו? כי אולי ההצעה בתוכי היא רק בשביל עצמי. ובשביל לא, זה בכלל לא מתאים. בקליטה אצלו יהיה לו שדר אחר. רק אם הוא יאמץ את שלי, הוא פה בעצם לא קלט מה שקורה בתוכו, וזה מה שהוא היה צריך. שזה גם בסדר. כן?
כי מה זה אומר? זה אומר, אם מישהו בא והוא מבלבל אותי, ואני מתבלבל, זה אומר, זה מה שאני צריך, זה להיות מבולבל. אם מישהו בא ומביא לי בהירות, ויש לי כתוצאה מזה בהירות, זה מה שאני צריך, זה להיות בהיר. רק, זה רק להתחיל לדעת, לעשות הבדלה בין מה שבא, הדעה, ורעיונות מבחוץ לבין המחשבות בתוככם, כן? ולחקור גם אותם, כי המחשבות אי אפשר לסמוך עליהן. אי אפשר לסמוך על מה שהתודעה מספרת לעצמה. כי מלא מלא סיפורים. ומלא סיפורים, היא גם מפחידה את עצמה, גם מקשרת דברים לסיבה ותוצאה שאין להם שום קשר אחד לשני. עם הגוף זה קלאסי. המנגו והעולב. כן. קורס. קורס. אני אוהב יותר מנגו. זה בכלל אבוקדו, לא? זה גם מנגו. עם הגוף אתם תראו, כל מי שקצת יתבונן, יש לו איזו תחושה בגוף, או אם זה קשור לאוכל, אז הישר התודעה מספרת לעצמה סיפור. כי הגוף, אם שואלים אותו, הוא לא אומר כלום. אז ככה זה ממש אפשר לראות, שכל מה שהיא עושה, היא מספרת לעצמה סיפור. וגם אין לה הוכחה שהסיפור הזה באמת אמיתי. היא לא יודעת באמת. כי אם שואלים, האם זאת האמת? אם על כל סיפור שהתודעה תספר לעצמה, גם על הגוף, ותשאלו האם זאת האמת, האם אני יכול לדעת בכלל בוודאות שזאת האמת, מי שבאמת אותנטי, יראה שהוא לא יכול לדעת. הוא לא יודע. שמה אתה מקפיד כל כך על איזה משהו? מה את אומרת? שאלה טובה, אין לי שום מושג. למה הוא מקפיד על איזה מה? למה הוא מקפיד על כן, יש לך פה איזה סיבה ותוצאה. זאת אומרת, ראיתי על עצמי שככה וככה, ואז אני יותר ו... זה מה שאני שמעתי בכל המודעות ויותר ו... אולי קשה להבין את זה, רק הדבר היחידי שמופיע בתוכי זה סקרנות ואהבה למשהו, שזה בעצם התניה וסנה של התודעה שנמשכת לאיזה משהו מסוים. כן? זה וסנה, זה לא מי שאני. מי שאני בטח לא מקפיד על תזונה, הוא לעולם לא אוכל, לא זז, לא משתנה. כן? יש וסנה, התניה מסוים. זה יכול להיות לאוכל, זה יכול להיות לצמחים, לכל מיני דברים. כל פעם זה גם בתנועה זה משתנה. והתודעה, לא בחרתי את זה. אין לי מושג מה הסיבה שזה קורה. רק מה שבתוכי זה כמו, זה ללא שום מאמץ. אין, גם בעבר שיתפתי, זה נראה מהצד כאילו יש לי משמעת עצמית, ואני האחרון שיש לי משמעת עצמית. אין לי שום משמעת עצמית. כל פעם שדמיינתי שיש לי משמעת עצמית, היה לי מה זה קונפליקט ומה זה מלחמה. וראיתי שאני במלחמה. רק שזה, המילה שהכי קרובה שעולה בתוכי זה התאהבות. כשיש התאהבות, מה, יש משמעת עצמית? כשיש התאהבות למשהו, כי אנחנו מדברים על החפצים של העולם, לא? אוכל, חפץ, גוף.
כן? זה ללא מאמץ. גם התודעה מתירה את עצמה ונחה בתוך מי שאני, זו אותה התאהבות. אם אני לא מרגישתי את ההתאהבות הזאת, אותי זה עדיין בסדר. את יכולה לבוא יותר פתוח. כן, אם אני לא מרגישה את ההתאהבות הזאת, אצלי זה... יש שם סבל, כן, אולי יש התאהבות, אבל יש גם סבל, ויש איזו התמכרות והתנגדויות. לעבוד איש, כל העבודה זה להתיר את זה. הסיבה שעובר דרכי לגעת באוכל, כי יש שם מלא סיפורים. שם מלא אמונות, כי זה הכל סביב גוף, זה הכל. רק זה לא נחוץ, לא נדרש. זה גם לא משנה מה אוכלים. נכון. לא באמת משנה. הפונופונו, דרך השיטה הפונופונו מהוואי, דוקטור הולן, מסביר שם שכשהוא אוכל, פשוט אומר לא אוכל, אני אוהב אותך. בסדר משנה מה הוא מכניס. פשוט אומר לו, אני אוהב אותך. בסדר, עדיין יש שם נפרדות, כן? יש אני שאוהב את האחר, אובייקט, יש שם דואליות. לא משנה, כן? יש גם, פגשתי כל מיני איזה מישהו שהוא מאוד הילר, מאוד חזק, והוא יכול ללכת למקדונלד והוא ישנה את התדר של האוכל. זה לא משנה לו. זה לא משנה לו. זה לא משנה, גם זה לא אפשר לו להשתחרר. כן? זה שיש לו את היכולות לעבוד עם האנרגיה, זה לא אפשר לו להיות משוחר. זה לא כל כך משנה, כי יש גם כאלה אנשים נאורים שהיו מעשנים, ואוכלים בשר גם. בשר גם? יש כל מיני ביטויים, אין ספור. זה אומר, עוד פעם חוזרים לאותה נקודה, אתם לא יכולים להשוות לאף אחד. גם לעצמי אני יכולה להשוות, כי זה מה שאני עושה כל הזמן. אבל כבר היית במקום יותר טוב, אני אומרת לעצמי. ועכשיו אתם שומעים את התנגדויות שלך, ומתי זה יעבור, וזה אמור לעבור, וזה לא אמור לעבור. בסדר, זה רק כל ההתניות צפות, נכון? הן צפות בשביל להשתחרר, הן צפות בשביל להיחקר. כן, הן כבר היו שם, אבל אני שוב... העניין הוא ש... כאילו היו וקצת נעמו, ושוב חזרו. הן תאונות אדם. זה אומר, לא באמת היה שחרור שם סביב הנושא. כי יכול להיות מישהו לידי שאין לו את אותה התאהבות, רק זה לא משנה לו. אני חושב, היא דוגמה לזה. אני לא חושב שמשנה לה מה קורה. עם האוכל כזה או לא כזה, אם לוקחים כזה, לא משנה לה. רק היא רוכבת על כבר על, זה על הגל. ומשהו בתוכי מוביל את כל הדבר הזה, רק אני לא חווה שזה משנה גם. זה ביטוי שככה קורה. זה גם קשה, זה מטעתע, כי אם רואים את זה מהצד, אומרים, זה ממש חשוב לו. יש שם אהבה, נזכרת איזה. יש שם, זה במלל הכי קרוב, גם אין את זה. יש שם, כל מה שאני יכול לראות זה התניה. מה זה אומר התניה? זה הרגל או משהו אנרגטי שהוא משחק את עצמו. משחק את עצמו. וזה. ובגלל שההתניה הזאת היא גם דמיונית, והיא בכלל לא קשורה למי שאני, אז אם יהיה רעיון להתנגד לזה, זה אומר, עוד פעם, ההתניה נראית אמיתית. אם לקבל את זה, אז היא גם נראית אמיתית. אם פשוט לא לתת לזה שום משמעות ושום חשיבות, ולא לא, לא, בכלל, אז זה לא משנה מקום. ובאמת לא משנה. לא משנה מקור. גם, תראו, אין מוצא עם אוכל.
אם אתם חושבים שיש, אין. זה, אז זה, אין, זה dead end, זה רחוב ללא מוצא. אלה נזים שאוכלים מחשבות. אין, זה רחוב ללא מוצא. ומשום מה יש ביטוי שעובר בתוכי שהוא כמו מדען, אין לי מושג מה זה. אולי פעם הייתי איזה רוקח, לא יודע, אין לי מושג. זה גם לא משנה, כי זה לא באמת משנה. הגוף זה רק תמונה מנטלית, זה לא מי שאני. אני לא דיברתי רק על המזון, כאילו, קשר אליי, אני דיברתי על, על כל ה... על כל לבוא לפה, התנגדויות שעולות סביב זה. זה גם לא לפה, זה ה... התודעה באופן, כתוצאה מהרגל, מתנגדת לאור, כי היא חושך. כן, אני מרגישה שזה התמכרות, שזה פשוט התמכרות. אז אם ייכנס יותר אור, מה יקרה לה? תיעלם. אז אם היא השחקנית הראשית הייתה, מה פתאום שתביא אור? היא תדע, תסגור את התריסים, וקצת אור, נסגור את זה מחדש. וזה רק ההרגל. אז לא דיכן על הרגל? לא משנה, זה לא כל כך משנה. אז גם סמים מסוג של חושך. לא רוצה את האור. סם? ההתמכרות היא בעצם למחשבה ולתחושה. והסיבה היחידה שזיהיתי שהתודעה נצמדת למחשבות לגבי סמים, בין אם הם טבעיים ובין אם הם לא, בין אם הם medicinal, ריפוי או לא, זה בגלל שהיא קמהה לחזור הביתה, היא רוצה לנוח במקום, וכשהיא במגע עם אותה אשליה, זה מאפשר לה לחוות טיפה יותר אור. והיא מחפשת את האור, רק היא מחפשת את האור דרך הסם, דרך החוויה, דרך ה... וככל שהיא תחזור למקור האור שזה אני, היא לא תחפש את זה, כי זה חיצוני. זה הכל. אז ככה גם במיניות בעצם. בכל דבר. מחפשת את זה בחוץ, כל הזמן. כן. מחפשת סיפוק. ואם התודעה תתבונן, גם המיניות, האנרגיה שלה לא משנה כמה ריגוש זה יהיה או כמה אנרגטי זה יהיה, זה לא מתקרב אפילו לחוויה הישירה של... כן. אז מיניות זה עוד אוכל. כן. זה כמו בדיוק כמו אוכל. זה לא שונה, זה כמו אוכל. זה כמו אוכל. אוסם. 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 כן. החפצים של העולם, בחוץ. תספקו אותי. אין סיפוק. לא מספיק לי. גם זה, זה... כשיש הנאה, התגובה זה רוצה עוד. כשיש כאב, התגובה רוצה פחות. זו אותה תגובתיות. ריקות. נכון, אין כלום. אין כלום שם. ככל שאני יותר מתבגרת, אני מרגישה שאין כלום שם במיניות. שום דבר. זאת אומרת, יכול להיות... אין כלום בשום דבר חוץ מבתוך עצמך. אין כלום בשום דבר. אז התודעה חושבת, זה באוכל, זה במיניות, זה בעבודה אנרגטית, אין, זה כלום. אין. זה בשום מקום.
כי זה חלום. זה חלום. חלום זה לא דבר אמיתי. ריק, אין כלום. רק בממשות של עצמך, של מי שאתה. וזאת האמת. בין אם התודעה בשלה ומוכנה לזה, זה כבר סיפור אחר. נכון. זה גם סיפור אחר. והתנאיות ישחקו, רק אם יש בשלות, הם יתבוננו בעין מבקרת. מה זה אומר? מבקרת לא כשפיטה, שבוחנת. וכשהיא תבחן באופן אותנטי, היא תראה שזה ריק. אין את זה שם ואין את זה שם, ואין את זה פה ופה ופה, אין כלום. זה מתחיל להיות רגע לגמרי, הזמן הזה להישאר לבד. ואז בעצם מה שקורה, התודעה יכולה לעזוב את ההתניה, להיצמד לזה, כאילו יש שם את האמת, והיא מפנה את המבט, והיא יכולה להתחיל לנוח בתוך העצמי. גם זה לא, אין את זה לא בעבודה, לא בקריירה, לא בעסקים, לא בכסף, לא בבריאות, לא בריפוי, לא בכלום. אין את זה. גם כל הדברים האלה, זה כמו שאתם מגיעים, רחוב ללא מוצא. אין גם מוצא, רק הבעיה ברחוב הזה, שהוא לא מגיעים ונגמר הרחוב, הוא ישר מתפצל. ואז הרחוב הבא הוא ללא מוצא, וכשמגיעים אליו הוא מתפצל, כי הוא חלום, הוא גדל וצומח אין סוף. רק אין מוצא, זה אומר, התודעה לעולם לא תשתחרר ככה. לפעמים יש גן בסוף. ואז, ואז זה מתפצל עוד פעם. כי באשליה היא מתפצלת. בגלל זה, כשנצמדים לאיזה רעיון, אתם לעולם התודעה לא יודעת לאן זה ייקח אותה, רק דבר אחד ודאי, זה ייצור עוד. כן? ואחרי זה יגיעו לזה, זה ייצור עוד, וזה רק ילך ויתפתח. רק בכיוון אחד זה לא הולך ומתפתח. חקירה לתוך עצמך, רק זה המקום היחידי שהיא נחה, ושם בעצם נגמר סיבה ותוצאה, כי כל פעולה שהיא אפילו סיבה יש לה תוצאה, שהיא גורמת לעוד מלא תוצאות. כיוון היחידי כשהתודעה מופנית פנימה, היא עכשיו הסיבה לתנועה חזרה לתוך עצמך, כשהיא נחה אין סיבה ואין תוצאה, שם זה נגמר. זה המקום היחידי, אין מקום אחר. שזה הדבר היחידי שהוא קיים וממשי. אז איפה הזוגיות? זוגיות זה אשליה, זה חלום. איזה זוגיות? איזה? חלום. חלום. גם זוגיות זה אומר, יש אני ויש אחר, ובעצם אני חולם את זה. אז מה, אז איך להתייחס לזה? חלום. לא אמיתי. Okay? אני חולם שיש אני, ואני חולם שיש אחר, ואני עכשיו בדמיון, באינטראקציה עם תמונה מנטלית של מי שאני מדמיין שאני, לתמונה מנטלית שאני מדמיין מישהו אחר, ואני קורא לזה עכשיו, לא משנה, ילדים והורים, אותו דבר. זה בכלל עולם. אין, אז חלום. איפה החוויה שם? זאת אומרת, אני מבין אותך, לפעמים אני חושב על מה שאנחנו מדברים על ילדים ו... ועם כל מה שאתה אומר שאני מסכים, או רוב הדברים, אני אומר, יש איזה משהו שהוא חווייתי שאני לא אחליף אותו בשום דבר בעולם, שזה החוויה שיש לי עם הבנות שלי. יכול, בטח שאני לא עושה אידיאליזציה, יש לי כעסים, יש לי שינויים, הכל. אבל יש איזשהו מהות, איזשהו משהו שאני לא יכול להגדיר במילים, שזה חזק מאוד, זאת אומרת, בסדר, זה בגלל שהם שלי, ולמה, אני זוכר כל מה ש... חזק מאוד זה אומר ממשי, נכון? חוויה. יש חוויה שזה משהו שאני לא יכול להסביר. העוצמה של האהבה, או של ההרגשה, או הרגשה,
בלי שום תנאי, זאת אומרת, לא קשור עם איך הם עושים או לא עושים מה שאני רוצה. כי זה רק, הכל זה בתוכך, זה ברור. נכון, לא, אבל יש, כמו שדיברנו הרבה פעמים, בדרך כלל רואים את זה בזוגיות, האהבה היא בתנאי, בתנאי שהשני יהיה, וזה מה, החוויה שלי בזוגיות שהיה לי, שכל עוד הייתי בצורה מסוימת, אהבו אותי מאוד, ואחר כך לא אהבו אותי אבל אני חווה לפחות שהאהבה עם הילדים זה הכי קרוב לאהבה ללא תנאי. אני לא הייתי אמר להגיד בלי ללא תנאי אבסולוטי, אבל זה מה שאני חווה. ומה שרציתי להגיד לך, לא. כי לפעמים אנחנו מדברים על דברים שאי אפשר להסביר באופן רציונלי, אלא רק חווים אותם, נכון? כמו החוויה של השקט. האם זה לא אותו דבר עם חוויות כאלה כלפי אחרים? ככה זה נראה, כי זה דרך הפילטר של התודעה. אז החוויה היא נראית ממשית. אתה יודע למה? כי אתה חווה את עצמך, רק הלבשת את זה על משהו חיצוני. ילדים, חברה, לא משנה, רכב חדש. אוכל. לא משנה. מה זה משנה איזה סמלים התודעה משתמשת? שהיא להלביש. הרי היא מלבישה את המחשבה בתוך מי שאני, שהוא ממשי, לא? ואז בעצם זה נראה כאילו זה בגלל משהו חיצוני. גם האשליה, מה זה אני אוהב אותך, אוהב אותך? מה אני אוהב? עצמי בנוכחותך. כן. או אפילו זה לא את עצמי. אני אוהב איזו תמונה מנטלית. שיש לי על האחר. אני פשוט לא רואה את התמונה הזאת. מה זה אומר? אם היא מתנהגת בצורה מסוימת, שלי יש, זה אני אוהב, כתוצאה מהתנאיה, אישיות, כן? אז אני אוהב, אני אומר, וואו, אני אוהב אותה. מה אני אוהב? קיבלתי את מה שרציתי, אז אני אוהב. קיבלתי תחושה מסוימת שעושה לי נעים, אני אוהב. הופיע לי מחשבה שמוצאת חן ביניי, את זה אני אוהב. אז אני אוהב את מי? אפילו את הדבר הלא אמיתי. את המחשבה בתוכי. זה קורה גם כל כך מהר, אז לא רואים. עד שזה כל כך שקוף. רק ש... וזה אני לא מרגיש... במערכת יחסים, כמו שאני מבינה, שהמודעות גדלה. אני לא חווה את זה. לא, אני חווה בדיוק הפוך. מאוד קל להיכנס לתוך חשיכה ובורות במה שאנחנו קוראים. כן. למה? יותר בקלות אני אתעסק, אני אהיה בעסק שלך. אני אצא פתאום, מה את רוצה? מה את רוצה? מה את רוצה? כבר אני לא מפנה את השאלה בכלל מה אני רוצה. כן? אני יוצא החוצה. אז יש את האלמנט הזה, ואם אני רגיל לדבר רגיל, אז אני אגיד, אני אוהב אותך, וזה שקר, אני לא אוהב אותך. אני אוהב את התמונה שלי עלייך. אז אולי, רגע, ואם את רוצה, מאוד חשוב לך שאני אגיד לך שאני אוהב אותך, אז עכשיו אני אגיד את זה בשבילך. אז עכשיו פתאום אני גם צריך לרצות אותך. פתאום זה יתחיל לזלוג לעוד כל מיני מקומות שאני רוצה לרצות אותך, בלי לשים לב, מתוך הרגל. בעצם יצאתי מעצמי בכלל, עזבתי את עצמי. כן? אם אין שם מה זה חדות, ואם אין בשלות, אז יש מה שנקרא זוגיות. אני לא חווה שאני בזוגיות. זה אותו דבר גם עם הילדים. כן, אין הבדל. זה אפילו יכול להיות שילדים, כי הם שלי, זה עוד יותר, יש שם עוד יותר קשר. יותר קשור. כן, כי אי אפשר להתגרש מילדים. זה אפשר, זה יותר קשור.
כל לילה זה קורה. כן. אתה לא חושב עליהם. די קל. אני מראה מונחים משפטיים. זה הרגל. מה זה? להתחתן זה להיקשר, ולהתגרש זה לחתוך את הקשר. זה הסכמים, הסכמים. רק אנחנו מדברים על המחשבות. אני יודע. אז יש סיפור כזה, שמעתי אותו כבר הרבה מאוד פעמים, שאתה צריך עוד מישהו או מישהי בשביל לצמוח. כדי להכיר את עצמי. להכיר את עצמי אני לא צריך אף אחד. מה, אז אני צריך עוד אחד בשביל להכיר את עצמי? את החלקים שהתפרקו. זה אשליה, סתם סיפור, עוד סיפור. סיפור שכל מי שקצת אנשים תגיד להם, הם יצחקו. הם יצחקו, בסדר, את מאמינה, מאמין בסיפור הזה. דרך אצלך. יש משהו... גם קייטי תגידי לה דבר כזה, היא תתגלגל מצחוק. מה? שצריך עוד מישהו בשביל להכיר את עצמך. היא מדברת, היא שמעתי אותה בעבר, גם מצביעה. אתה היחידי שתכיר את אותך. אתה לא צריך עוד מישהו בשביל להשתחרר מהאשליה. איזה? כי אם זה תלוי במשהו חיצוני, עוד פעם נפלנו בהרגל הזה. זה סתם איזה סיפורים מכרו לנו. לא יודע אפילו באיזה שוק. זה הרבה יותר זול לקנות בה. אז זה להישאר לבד. זה ממש להישאר לבד. רק גם ככה, גם... תראי, את יכולה לי, ישבנו פה, ככה זה. הבעיה עם קטי לא לבד, יש לזוגיות. אוקיי, אז גם את יכולה להגיד שאני גם לא לבד. העניין הוא שהאם... איך קל לראות שאני לבד? זה כשתשאלו, כשאני חושבת על האחר, מי חושב עליו? אני. כשאני תופס את העולם, מי תופס את העולם? אני. כשקוראים איזה כל מיני אירועים, מי חווה את האירועים? אני. כשקוראים כל מיני תחושות, מי תופס את זה? אני. אז רגע. אני, זה הכל אני, לא? אז אני לבד פה. מה קורה? אני רק מדמיין. אני עוד פעם, אני מדמיין את האחר. אני מדמיין את העולם. אני לבד עושה את הכל. כן. אז אני לבד. בית זה אומר, אני לבד גם אם יהיו. מיליארד איש. אני לבד. אני לבד. אז זה לא משנה מה התפאורה בחוץ. גם יצא לי להיות פעם בדמיון, אם אני הולך אחורה, הייתה לי אמונה שאני חייב את הספייס שלי, אני חייב את הספייס. ועם השנים יצא, כל הרעיון הזה התמוסס, ויצא לי להיות עם יותר אנשים בהכי אינטנסיבי, צמוד, לא ספייס ולא פרטיות ולא כלום. ולא הרגשתי, שום... שאין ספייס. חוויתי, ברור שחוויתי את עצמי זה אין סוף של ספייס. וכשלא היה לי סיפור, גם לא היה לי... אז לפי אנשים, לא נמאס לך, זה לא אינטנסיבי לך מדי, אין לי את הסיפור הזה, אז אני לא יודע. היה לי, אני זוכר שהיה. כי היה לי איזה רעיון. מה היה לי את הרעיון? שאני רוצה להיות עם עצמי קצת. רק חשבתי שבשביל להיות עם עצמי, זה אומר שלא יהיו אף אחד בחוץ. רק לא ראיתי את הבלבול. שלהיות עם עצמי זה להתחיל לשים לב איזה מחשבות יש לי, גם על האחר, גם על הבחוץ, גם עליי, ובכלל לראות אם זה מי שאני. כי אנשים עוד יש להם כל מיני אמונות,
אתה צריך שיהיה לך קצת את הספי שלך, או אנשים מאנשים, מה, לא נמאס לך, אנשים באים אליך, וזה לא חודר לך לתוך הספייס. סיפור. או שאני אאמץ אותו, או שאני אראה שזה בכלל, אין לזה שום קשר לחוויה בתוכי. כלום, כלום, כלום. מכיוון שאתה חווה את מי שאתה, מי שלא, אז כל הסרות הדעת האלה הן גורמות לו לעוד יותר קריזה. אז הוא צריך כאילו את המאורה שלו כדי קצת כאילו שיפסיקו הרעשים מבחוץ, שהוא יהיה עם עצמו. כן, זה בהתחלה, עד שהוא מבין שמה שגורם לו קריזה זה המחשבות שנראות אמיתיות, נכון? כן. אז עכשיו מה זה משנה מה קורה בחוץ? ועוד דבר מהותי לשים לב, אף אחד לא גורם לתשומת לב בתוכי לצאת החוצה. התשומת לב בתוכי, כתוצאה מהתניה, היא מוציאה את עצמה החוצה. התודעה בתוכי הוציאה את עצמה במקומות שלא היה כלום בחוץ. היא הוציאה את עצמה והפעילה את הגוף והפעילה את מה שדמיינתי שזה אני, ולקחה פעולות וברחה אפילו מהמקומות האלה. היא מוציאה את עצמה. לא יכול להיות, כי אם זה עוד פעם מישהו בחוץ, זה אומר, א', נתתי לה בחוץ את הכוח שאין לו, ועוד פעם עכשיו אני תלוי בנסיבות חיצוניות למה יקרה במחשבות בתוכי. וזה לא עובד ככה. ואני לא קולט שהבחוץ בכלל תלוי במחשבות. זה לא הפוך. כי ללא מחשבה אין בכלל בחוץ. וכשיש בחוץ, אם זה נתפס במחשבה, אז חזרנו עוד פעם לנקודת הפתיחה וההתחלה שזה המחשבות. גם זה חצי חופש. ההבנה ראשונה ששום דבר חיצוני לתודעה לא משפיע עליה, זה כבר חצי חופש, לא? אם התודעה מבינה ששום דבר חיצוני, לא אובייקט, לא אירוע, לא מצב, לא הגוף הפיזי יכול להשפיע על התודעה, זה אומר כבר חצי חופש? עכשיו התודעה היא היחידה שמשפיעה על עצמה? יופי, עכשיו זה גם הבנה מאוד מהותית וחשובה, כי אם התודעה היא היחידה שמשפיעה על עצמה, בעצם היא לא צריכה שום דבר מחוץ עלה בשביל להתיר אותה את האשליה של עצמה. זה כבר עוד יכולת שבעצם התודעה לוקחת לעצמה את המושכות עכשיו, בשביל להשתחרר מהאשליה של עצמה שהיא יצרה. אז... אתה זוכר באייקידו וגם בטייצ'י יש מושג של פושינג הנדס. זה תרגול שרק אפשר לעשות. עם מישהו אחד, לא יודע, עלה לי את הרעיון הזה, שלמרות שזה נכון שאתה רק יכול לחוות את עצמך, יש דברים שאתה חייב, וגם העובדה שאנחנו ביחד עכשיו, לא שאתה חייב, אבל יותר נכון לעשות את זה ביחד עם עוד מישהו. אפילו אני מקבל שכשאני נוגע במישהו, אני בעצם נוגע בעצמי. אתה רק חובט. אבל אני רק חווה את עצמי, אבל זה הרגשה אחרת לגמרי שאני נוגע בעצמי ושאני נוגע במישהי שאני אוהבת, שאני אוהב או מישהו שאני אוהב. בכל זאת יש שינוי, יש משהו. והפושינג זה היה הרעיון, כאילו יש תרגולים שרק אתה יכול לעשות כדי להבין את עצמך גם. כי המטרה זה להבין את השיווי משקל ואת האנרגיות שלך. אתה מדבר על כוח התנגדות? לא, זה תרגול שעושים כדי להרגיש את השני, אבל בעצם אתה מרגיש את עצמך. כן, ויציבות, ואיך אתה עומד, ואיך אתה... האנרגיה, זה עניין אנרגטי בסופו של דבר. אני שומע למה שאתה אומר, רק הסיפור שהתודעה מספרת לעצמה, הוא גורם לך כאב. ברור. אוקיי. אז מה, אני לא עושה, אבל... אז כי אני מרגיש שזה אמיתי. אז, רגע, ברור זה גורם לי כאב, אז מה, אז אני בעצם רוצה עוד כאב. אני לא רוצה עוד כאב, אבל זה עובדה. רק אם אני אשחרר ויראה, אם אני אראה שהסיפור הוא לא אמיתי, האם אני מוכן לאפשר לך לראות את זה בשביל להגיד, לעשות
אוקיי. או שאני עדיין רוצה להמשיך, אני חלק בתודעה הציון מכור לכאב. יכול להיות שעדיין אני לא רואה את האלטרנטיבה לכאב הזה, או אני לא חווה אותה כל כך מעניינת, או כל כך שדיברנו על מין או על, או על סמים, אני יכול לזכור חוויות מאוד חזקות, ושעדיין לא הרגשתי פה עם כל מה שעבדנו ועשינו, חוויות ברמה של אינטנסיביות כזאת. למשל, אחרי יחסי מין טובים, לא, אני לא מדבר על, על היחסי מין, על הרוגע שיש אחרי זה. אני חוויתי. העניין של רוגע אחרי, ודממה מוחלטת, הם בכלל לא על שני מישורים. אחד זה גם אני חווה רוגע כשאני עייף ונח נותן לגוף לנוח, וחוויה של את עצמי זה בכלל לא רוגע. זה לא רוגע. זה כל אחד שיחווה את עצמו, כי זה כבר עצמכם. וזה בלתי ניתן לתיאור, וזה שום דבר לא מתקרב לזה, שום דבר. אז מה עם הקרמה? זאת אומרת, החוזה הנשמתי, באתי לכאן לעולם הזה. זה סוגיה שבאמת כרגע קצת התבלה אותי. זה רק הסיפור שהתודעה מספרת לעצמה. זה, אני מבינה. מי שאת לא זז. נכון. אז הוא לא בא לעולם. מנקודת מבט של גוף פיזי, זה מה שהתודעה מספרת. אז תני לה לספר את הסיפור של עצמה. רק תראי אותה כחלום. הקרמה קיימת. לא, היא דמיונית. הקרמה? כן. קרמה זה דבר דמיוני. זה הגוף. גם הגוף זה תמונה מנטלית, נכון? לא, בחלום. את לא חולמת בלילה תמונות מנטליות? יש שם גוף, את ועולם והכל, מערכות יחסים אפילו. בן, אוקיי, אז באתי לפה בתוך, בחלום. בתוך חלום. יש חלום, כן. הוא נוצר, ואז בחלום הזה יש עוד חלימה שקורית שהיא נראית אישית, נשמתית, כן. שהיא אישית, כי יש נראה שהיא התפצלה לאינסוף נשמות. אז לכל נשמה שהתפצלה, דמיונית, נראה שיש, היא באה לחלום. כי היא כבר בתוך החלום הקולקטיבי. כן, נשמה אחת, שהיא אחת, אני. ואחרי זה התפצלה לאינספור, אני. ואז היא אומרת, אני, בתור אישית, באתי הנה לתוך העולם, כלומר, היא התחילה לחלום בתוך החלום. אני יכולה להצביע על משהו? טוב. בבקשה. הלכתי עם מישהי שמתקשרת, זה דיבר אותי מאוד, רק אני אציין את זה, שהיא שואלת אותי איזה שם נולדת. לא נולדת, ענתה, נכון? נולדתי ענת. אז את לא מקבלת אותה, את היא מבטלת אותה, ענתי כבר לא קיימת, זה מה שאמרתי לה, ענתי היא לא קיימת, היא הייתה חלק מהסיפור, והיא נגמרה, הסתיים, הסיפור הסתיים. ענתה לא משנה מי זה יהיה שם, זה גם סיפור. ואז היא הביאה אותי למצב כזה, שאני לקחתי את עצמי למצב הזה, שהייתי צריכה להיות מבובלת. אז זה הקרמה שלך. את מבטלת את הקרמה שלך, את תגידי פה עוד פעם, תשימי את הקרמה, תקבלי את ענת, היא הגוף, היא הגוף, היא קיימת, וכשהיא אמרה לי את זה בעצם, הבנתי שבאיזשהו שלב בחיים שלי כבר התעוררתי, נגיד, לא ידעתי, מה זה התעוררתי, משהו קרה לי, גיל 12-13 והיא ציינה את זה, ואז נפתח איזה חלון ומלא ידע נכנס, ואז התבלבלתי, כאילו לא רציתי כבר להיות פה, בסדר? לא, התבלבלתי. ולקחתי את ההשלכה הזאת
כשהבאתי את הבת שלי לעולם, לקחתי את ההשלכה הזו שגם היא לא קיימת. לא הסכמתי, לא קיבלתי את הקיום שלה, כמו שלא קיבלתי את הקיום של ענת. משהו פה התבלבל לי. אני לא מבינה מה קורה לי. אתה מבין? כי כשאני חווה את עצמי יותר ויותר, אני יותר מתנתקת. אין שם... מתנתקת ממה? מהקיום. איזה קיום? של הגוף. של הקרמה. לא. לא. לא מתנתקים מה... מהצרכים שלו, מה... אני יכולה לא לאכול ימין. אין לה גוף צרכים. אז מה עושים? אני לא מבינה מה קורה. איך אני לא באמת מקבלת את הקיום של הבת שלי? איך אני לא מקבלת את הקיום של ענת? פתאום היא ממש בלבלה אותי. אמרת, אוקיי, הנה ענת, היא הגיעה לכאן. היא הרגליים על הקרקע, תני לה מקום, מה את מבטלת אותה? את לא יכולה להשאיר אותה מהצד. כאילו, היה שם איזו מלחמה, מה היא רוצה? אני אומרת לה, אבל אני לא זה ולא זה. אני לא רוצה להיות בחלום, את מבלבלת אותי, את מכניסה אותי עוד פעם למבוך. וזה באמת קרה.